שלום, אני דלית סהרון, מדריכה ארצית לשילוב מדיה דיגיטלית בגני הילדים. אני רוצה לשים היום פוקוס על סביבת המחשב. סביבת המחשב צריכה לאפשר תצורות ישיבה שונות על מנת לקדם אינטראקציות שונות. סביבת המחשב צריכה לקדם נוחות ואינטראקציה של ילד אחד שפועל בסביבת המחשב, שני ילדים שיושבים במחשב, קבוצת ילדים שמתבוננים ואפילו מתנועעים בסביבת המחשב. וקבוצת ילדים שפועלים בסביבת המחשב. במקרה הזה, בתמונה שיש לנו כאן, אני ממליצה גם על שימוש בעכבר ומקלדת אלחוטים. כמה מילים על ארגון סביבה חינוכית. הארגון של פינת המחשב צריכה לאפשר עבודה של ילד אחד, או של שני ילדים, או של קבוצה. בתמונות כאן אני מראה לכם אפשרויות שונות לארגון. אז זאת תמונה שמציגה פינת מחשב שבה ילד אחד יכול לעבוד. כך יכולים גם שני ילדים לשבת. לפעמים, אם לא מצמידים דברים לפינת המחשב, לא מצד ימין ולא מצד שמאל, אז גם אפשר לאפשר קבוצה של ילדים או שיושבים או שעומדים מסביב בשביל אה, לצפות או ליצור משהו בתנועה. ועוד דרך לארגן את פינת המחשב היא ליצור מספיק מרחב שאפשר להוסיף עוד איזה שולחן לאורך ולאפשר לקבוצה של ילדים לשבת סביב ולפעול. במצב כזה שמארגנים את פינת המחשב אני ממליצה להוסיף גם מחבר ומקלדת אלחוטי שאפשר יהיה להעביר. אנחנו ראינו דוגמאות בגנים שבהם ילדים מציירים ציור משותף או מתבוננים ביחד באיזשהו סרטון. ליד סביבת המחשב כדאי גם להנגיש חוברות עזר, סוג של פיגומים. החוברות האלה הם בעצם צילומי מסך של שלבים שונים בפעילות בעבודה עם מחשב. זה יכול להיות שלבים של שמירת קובץ, שלבים של פתיחת קובץ, שלבים של הוספת תמונה או הוספת שמע. מילון מילון שאנחנו מכירים, אם זה מילון שילדי הגן יצרו או אם זה מילון קנוי שיהיה בסביבת המחשב כי הילדים יכולים להשתמש בו גם אם הם רוצים להוסיף טקסט או גם אם הם רוצים לחפש מילה שתשמש אותם בשדה חיפוש לחיפוש, לחיפוש תמונה. שימוש במיקרופון או מיקרופון כמו שרואים בתמונה או מיקרופון פשוט יותר עם אוזניות. לא פחות חשוב זה גם ארגון השולחן הווירטואלי של ילדי הגן. יש ליצור תיקייה אחת שתקרא יצירות ילדי הגן ותוכל לפתוח מספר תיקיות, תיקייה לכל ילד, שבה הם יוכלו לשמור ולאגור את העבודות השונות שהם עשו במהלך השנה. אפשר גם ליצור מכל העבודות שנוצרו בסביבת המחשב שומר מסך. השומר מסך הזה הרבה פעמים פועל כאשר אף אחד לא נוגע במחשב, אבל מהווה גירוי ומשיכה לחקר התבוננות ותשאול של ילדים אחרים בנוגע לתוצרים שמוצגים. עוד הבט בארגון סביבה חינוכית הוא הנושא של ניהול זמן וניהול לומדים בגן הילדים. גננת צריכה לקבוע לעצמה מתוך תצפית בגני הילדים ומתוך בחינה של הפניות שלה, איך היא תפעיל את פינת המחשב במהלך היום ובכלל גם במהלך השנה. אלו תוכנות יהיו פתוחות וזמינות לילדים בחודשים הראשונים של השנה ואלו יהיו בהמשך. אלו תוכנות יהיו זמינות בש... בשעות מסוימות בסדר היום של הגן. צריך לבחון ולראות מתי הגננת פנויה לתיווך ועזרה ומתי פחות ולפי זה להתאים את הסביבה המתאימה. כשמדברים על ארגון סביבה חינוכית אנחנו מדברים גם על דרכי למידה. להרחבה על דרכי למידה ניתן לראות בסרטון מודל פדגוגי לפיתוח אוריינות דיגיטלית בגן הילדים.